מדהים. חמדן או לא? חמדן. כן, נוציא את השוט. דלק. אנחנו בואו נעשה, יש לי קונספט. אנחנו נשמע סיפור, נשתה כוס. נשמע סיפור. איזה מזל שזה אף סגור, אה? רואה למה יש מתקן? למה יש מתקן? בוא'נה, איזה פדיחות את עושה? כאילו מלא היית 8 מטר בהר. רגע, נוסי! שנייה, 2 מטר, תראו מה יש מחליקת בעיניי! לא אתה ראשון! רגע! בסדר, רגע! אתה יודע, כאן מפחדת, זה לא ילך. אז רגע, חכה, תן לה לעבור את זה. היא לא מפחדת, היא סתם רוצה קצת תשומת לב, זה הכל. עיני, עוזר, מה קרה? לא! פגר לו! שי! לא, שי, אל תעשה כאלה דברים, נו. אני יורדת על התחת. מה את עושה כזה סרט מכל דבר? אתם עשיתם סרט. הנה, הוא עושה סרט, הוא עכשיו בווידאו. הם מדברים שם למטה. אחרי כמה שניות אנחנו שומעים את החוזה. נו בטח, זה הכל וההד. כל עוד אתם לא מקליטים זה בסדר. את רוצה שאני אבוא איתך לשביל ישראל, תגידי מה התפוקה? יאללה, מה מצב הג'יפון שלה? אני שביל ישראל. נו? למה האדם הקדמון האמין שיש כל מיני אלוהים כל הכבוד עופרה. יופי! לא נספר.